כפיים לקובי בלולו, בוא נעשה לו צמד לא סופר! ערב טוב, סטנדאפ פקטורי, ערב טוב! מה קורה? אתם נהנים? אחלה. אני קובי בלולו. מה את חושבת על השם משפחה שלי, בלולו? מזכיר לך במבה כפרה. רואים. בכל מקרה, אני לא אגיד לכם, אני הייתי סטודנט באנגליה, ויום אחד אחת המורות ניגשה אליי ואמרה לי, Your name is Kobe or Jacob? Yeah, Kobe, Jacob, it's the same. And your surname is really Balulu? Yes. Such a sexy name. I never heard such an exotic surname. והולכת, וכולי מוחמא, וזה מדהים, כי זה בדיוק אותו שם משפחה שבגללו אני לא יכול להיכנס למועדונים בישראל. מחי האירוניה, אני אומר. בכל מקרה, גם בארץ לא קל להיות קובי בלולו, כי כל קובי בלולו הוא יעקב בלולו. בסדר, אני מגיע לאיזה מקום רשמי, אני מגיש תעודת זהות, דרכון לי כזה... אתה יעקב בלולו? כן? נשתכנס שרמוטה. למה? למה? ותמיד עונים לי תוצאת תשובה בגלל המשקפיים. ומה קורה בתוך הראש של האנשים המעוותים האלה מבחינתם? ככה נראה בחור שדוקר את חברה שלו כי דיברה עם ידיד. מנוי של הארץ, ערב טוב. דופק לאמא שלו שרשרת זהב שווה 4 דורות במשפחה בשביל מנה. מארגן ערבי פואטרי סלאם בסטנדאפ. כפיים של רחמים, אין יותר טוב מזה. בכל מקרה, אז אני גרתי באנגליה וגרתי בהודו לפני זה 3 שנים, תקופה ארוכה. מה מצחיק? שטסתי להודו לעשות כסף. מה עצוב? שזה לא פאנץ'. ובהודו, כאילו זה מסלול קלאסי של הודו, גר קצת בדלי, עובר ללונדון, אני בזה הרגע חוסך למונית, אם אתם טועים, ובהודו תמיד היו צוחקים לי על השם. היה בא לאיזה בחור הזה, What is your good name? קובי, היו נקראים מצחוק, חצי שנה קובי נקראים. עד שיום אחד תפסתי בצים אותי, Sir, what is so funny in קובי? קובי, in Hindi, very similar to קובי, which means cauliflower. קרובית! קורא מצחוק! ואמרתי, אני חייב, Sir, what is your good name? Sir, my good name, מנוש. קוראים לך מנוש! איך חשבו על השם הזה, נכון? Where you came from? From the מנוש. עכשיו עוד הם נורא פגיעים, ואני נקראתי שם לצחוק על המנוש, והוא... Sir, גובי, קרובית. What is so funny in מנוש? Fucking me. Well, sir, manush in Hebrew, it's very similar to cauliflower. זה אני פחדן. כן, גם במקסיקו זה קרה לי, בא לי בחור מוצ'ו גוסטו, כמו דז'ה, אמרתי לו קובי, מוצ'ו גוסטו, חוזה טוטה. ואני שואל, למה כל לקוס עליי, ולא כמו שאני רוצה? אז פגשתי את אבא שלי, ואבא שלי לא יודע לעודד. יש פה עוד מישהו שמזדהה, אבא לא יודע לעודד בכלל, בעיקר בטלפון. נגיד, היה לי ריב קטן עם החברה השבוע, והוא מתקשר וזה, מה קרה כפרה? תראה, סתם ריב קטן, יום-יומיים יהיה בסדר. אבל מה קרה? תראה, לא כלום, יום-יומיים יהיה בסדר. בסדר כפרה. חשבת אולי מזדהנת עם מישהו אחר? מה אתה עושה? למה אתה מכניס אותי לסרט? 1% בי לא חשב לכיוון הזה, זה אבא זה. בסוף הזדהנה עם מישהו אחר? אבא תמיד צודק, לא? טוב, לסיום, הייתי סטודנט במשך שנה, מכירים את זה שאתם קוראים טקסט, וכל הגוף איתכם, כל הגוף משתף פעולה, נכון, העיניים שלך זזות, השפתיים ממלמלות, אפילו יורק על הדף. כל הגוף איתך, חוץ מהחלק הכי חשוב, המוח, הוא לא איתך בכלל, ויותר גרוע מזה, הוא מתחיל איתך דו-שיח וטומטם לגמרי. מה אתה באמצע טקסט, הוא קובי כפרה, עזוב רגע מיקרו, מקרו, אתה זוכר שגרנו בעפולה כילדים. עכשיו אתה יותר מטומטם ממנו כי אתה עונה לו, מה עם זה? הייתה לנו שכנה עם שיער האדום. מה עם השכנה? היה לה גינה. מה עם הפאקינג גינה? היה לה עץ בגינה. נו, מה עם הפאקינג עץ? עץ אפרסמונים. נו, מה איתו?
2? מוח, מה אתה עושה? אני צריך אותך, בשביל זה יש לי פאקינג מוח. נכון, תבוא כאילו ברגעים קצת יותר... תבוא כאילו כשאני צריך להחזיק זקפה. נכון, תבוא כשאני צריך קצת להחזיק יותר זמן. ולפעמים קורה לי, כמו שקורה לכל גבר, שאני באמצע אקט, ואני מקבל אותות מהמוח. יעקב, נראה לי אנחנו גומרים. 22 שניות, אני חייב לחשוב על משהו. מוח, אתה זוכר שגרנו בעפולה כילדים? קובי, אני גומר, תקשיב רגע, הייתה לנו שכנה עם שיער אדום. קובי, אני גומר, תקשיב, היה לה עץ אפרסמונים, גומר שם בטירוף, וזה מביך על. גם כי גמרתי אחרי 30 שניות, וגם כי כל הדו-שיח הזה היה בקול. והחורה מסתכלת, לא אוסף יותר בחורים מהדנג'ר. חברים, תודה רבה.